ומה שנקרא ביצוע דוז פואה. ממש. באירוויזיון. גם בעברית זה עובד הדבר הזה. בדוקה שלי. ממש. הרגשת מחוברת לשיר, ג'וי? כן, מאוד. צריכת להביא את עצמך? כן. כן, פעם ראשונה שאני שרה בעברית, אז כן. זה היה מרתק, מעניין ויפהפה. אני רוצה שאברהם מדבר ראשון. כן. אוקיי, אם את רוצה, אני שיתווכח. יאללה, בכיף. מירי ראתה כמה נהניתי, ובאמת באמת אני מפרגן. עשיתם עבודה מעולה לשמוע אותך בעברית שרה פעם ראשונה. אני הכי נהניתי ממך היום, מעבר, הכי נהניתי ממך. שרת מדהים. את כל כך ישראלית, את כל כך עברית, יושבת עליך כל כך יפה, זה... ואתה יודע, אברהם, זה שיר ששירי שרה על האירוויזיון, שייצג אותנו, ויש לידך עוד מישהי, שגם הייתה באירוויזיון, וגם בגדה באירוויזיון. מה אני... איך החוויה? מה... החוויה של הקדם אירוויזיון, אתה יודע, אני הייתי תלמידת בית צבי, ואתם יודעים שחשבו, אני הייתי חוזרת ב-11 בלילה, ועושה חזרות איך לשיר את השיר, והזמינו משטרה, כי חשבו שרוצחים מישהי בבית, מהצרחות. אני חושבת שאני הראשונה שצרחתי כל כך חזק, וגם חווה יערי, בדיוק זה היה התקופה הזאת שהיא גרה מתחתיי, אז היו בטוחים שהיא רוצחת עוד בן אדם. אז זה החוויות שלי מהקדם הרוויזיון. תודה ששיתפת אותנו בחוויה המקסימה הזאת. ג'וי נכנסה לדיכאון מהשיחה. לא, לא, לא. לא, אבל ג'וי... את מהממת. אתה יודע, מאוד אני חושבת ש... אני יכולה להחמיא, בבקשה, בבקשה, לוידאו ארט, לתאורה, לנגנים המדהימים האלו, לטל פורר המדהים, זה כל כך יפה. כל מה שקורה כאן, אני ממש אורחת ונהנית. גם שלומי מאוד יפה, נכון? כן, נכון. שלומי, אתה בטח מבסוט שג'וי שרה בעברית. רגע, יש לי משהו להגיד, מה את מדברת? היום קרה כאן נס. זה פעם ראשונה שמתמודדת של מירי, וכולנו דיברנו ועדיין היא לא. אז כל הכבוד לך. אני רוצה להגיד לך שכמו אברהם, גם אני כל כך התרגשתי ששרת בעברית. זה כל כך יפה, כל כך אותנטי, כל כך אמיתי. ממש. תמשיכי ככה, אחותי. מירי, את החלטת באיזה סדר נתחיל, אז בבקשה. ג'וי, אני אוהבת אותך, וזה לא היה פשוט, זה שיר נורא קשה, נורא גבוה, עם מיליון דברים שקורים בו, ואת עמדת בו, מה זה בגבורה? ודווקא כשהיה המקום הכי להתפתות, לצבוח, דווקא לקחת את זה לקטן, אני כל כך גאה בך, הלוואי, הלוואי שאני אלמד ממך באמת, וברגעים כאלה גם אני אביא את זה ככה. היום את מורה שלי. מה כזאת ממנטורית, זה באמת מדהים. ויפה העיבוד. יפה, הייתי פה בחזרה והתעקשת שזה יישאר נמוך,
וזה שמר עליה... כי אנחנו לא רוצים שיחשבו שרוצחים פה מישהו, נכון? יש מפיקה מוזיקלית, אני מציקה מוזיקלית. מציקה מוזיקלית. אם גם אתם בבית אהבתם והתאהבתם בג'וי כמונו, יכנסו עכשיו לאתר, לאפליקציית רשת, ותצביעו לג'וי נאג! יס, תודה, תודה רבה, ג'וי, אנחנו נתראה ממש עוד מעט.